שלום לכם, שוב אתם איתנו בשיחה צפופה מאוד. היום איתנו הנמר, הלוי, שר הביטחון, בוגי! כמובן אני בוגי. זה אתה עם הצ'ופצ'יק הקטן! תודה שהזמנת אותי. בכיף. בוגי, נתקע לך קצת קריזמה בגרון. יופי. יצחק, אתה היית 26 שנה במיומנה. בוא תראה לנו איזה קטע קטן. בתור הוומנייזר של עולם התקשורת, אני יודע לזהות וומנייזר כשאני רואה אחד. בוא תחלוק עם הצופים שלנו, מה הטקטיקה שלך לדייט הראשון? לשלוף ולהוציא את הנצרה מהר. קשוח. ולדייט שני? כל הזמן לפמפם, לפמפם. וואו, וואו. ויצחק, ואם היינו שואלים את הנשים בסביבתך, מה הן היו אומרות? תריד אותי במכתבי זימה קשים ביותר, קשים ביותר. מה? זה היית פה כל הזמן? קוראת. איפה בוז'י הצ'ארמר, הצ'ארמר הזה, הקסים אותך לראשונה? אני הייתי בכלא. זה גירה אותי. טוב, טוב, זה עבר, אין לך מקום פה. כמו בכנסת הבאה. בוא נעשה איזה ריוויין קטן כזה. מוזיקה! מתי נפלת לראשונה להפקה הקסומה? כשאני החלטתי להתמודד לראשות מועצת התלמידים בבית ספר. זה עולם מטורף, אנשים שמים לך מוקשים, יש הרבה פחים יקושים. עכשיו אני רואה בתחקיר, אתה ניסית להבריך ממצרים 8 קילו קמח באנס של פואד בן אליעזר, ואז הוא נכנס לקומה וזה... פשוט דפק את העסק. בוז'י. מי זה בוז'י? יצחק, לא להתאמם לי. מי זה בוז'י? יצחק, פה זו לא החקירת משטרה בפרשת העמותות של אהוד ברק של 99, ואני לא אסביר את הבדיחה הזאת שוב. די, בוז'י, אל תרביץ לי. מה קרה ברגל? מה קרה? תשתוק. ביטוי גזעני שהכי אוהב. מוקשי קושיות. אתה בעברך היית שואב אבק רובוטי, איך היית משווק את עצמך? אני מולטיטאסקים, רב משימתי. טוב יצחק, תודה רבה לך, וגם לך זה אבא. זה די טמטום, אפשר להגיד את זה.